התקרבו ילדים יקרים ושיימו סיפור קסום של מוכרת הסופגניות הקטנה. בואי, מה זה? צאו מפה! זה היה בערב חג החנוכה הקר, והסגרירי שילדה קטנה ניסתה לחמם את הלקוחות שלה בסופגניות חמות. סופגניות חמות! סופגניות חמות שיחמו אתכם ביום הקר הזה! קר? ילדה, השמש פה בוערת. אנחנו נמסים. גאדונים, בבקשה, קנה סופגניות. הן יחממו אותך בקור של החג. תקשיבי כפרה, צריכה להיבדק. חם פה עכשיו רצח, ואפילו מזגן לא עוזר. לא בא לי משהו חם, בטח לא סופגניות. אבל זה... אנא מכם, אנשים יקרים, קנו מעט סופגניות, בבקשה. כל כך קר, והם יחממו אתכם. ממש משוגעת, חם פה אש. תגיד, היא באמת רועדת? נשבעת לך, תוך... אף אחד לא מוכן לקנות סופגניה חמה. אולי סופגניה אחת תחמם אותי. מה את מקשקשת שם? חם פה אש! וואו, החמימות הזאת כל כך מזכירה לי חום שלך בקור הזה. אנשים התעלפו מהחום! תרחיקו את האש כבר! סבתא! סבתא שלי את פה איתי! סבתא? סבתא שלי, את פה איתי! עוד פעם לקחת את הטורפה של סבא, אה? זה רק ביס אחד, הייתי חייבת! התגעגעתי אלייך כל כך. חמודה שלי, תנגבי את האף ותתפללי שאני לא אתפוס אותך שוב. לא רק שלקחת את התרופות של סבא, גם גנבת את הסופגניות שהכנתי ומוכרת אותן? את השתגעת לגמרי? אבל סבתא... בלי אבל! עכשיו אני מתקשרת לאמא שלך שתבוא ותיקח אותך מכאן שתגלה איזה נכדה יש לה. סבתא, חכי שנייה, אני יכולה לא להסביר... רוצה לשמוע הסברים, תתחילי... הסיפור על הילדה הקטנה הקרה והסבתא עם מזג החם שלה. הסוף. חנוכה שמח. מה זה? וואו, אוי, לך מפה!